השבוע ערכו חותמי מכתב השמיניסטים וסרבני גיוס ותיקים הפגנת תמיכה בסרבן אודי סגל מול לשכת הגיוס בחיפה. שם היה עליו להתייצב לשירות. אני חושב שדווקא התזמון הזה, שיש מאות וכבר יותר מ-1,000 הרוגים בעזה, חיילים בצבא, דווקא זה הזמן, דווקא זה הזמן לסרב, דווקא זה הזמן להגיד לא. תאריך הגיוס שלו נפל עכשיו במקרה, זה לא שאנחנו תכננו שתאריך הסירוב שלו יהיה באמצע המלחמה. אבל אנחנו אמרנו שלהפך, זמן מלחמה הוא הזמן להרים קול ולקרוא לאנשים לחשוב. האם הם באמת מגינים על המדינה שלהם? האם הם שופכים דם למען הגנה על החברה שלהם או למען תאוות נקם גואלית שמאבדת כל צלם אנוש של החברה שלנו? בעקבות האירועים האלימים שליוו את הפגנות השמאל האחרונה, המארגנים לא לקחו סיכונים ועל מקום ומועד ההפגנה הוטל איפול עד הדקה ה-90. הטירוף הזה שבו כל הפגנה מסתיימת באלימות, בפצועים, פצועים ופחד, היה מאוד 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 הפחיד אותנו. ניסינו למצוא כל טריק אפשרי להתחמק מהפגנת הימין הנגדית. אז הודענו על הפגנה במקום ושעה מסוימים, ועשינו את ההפגנה במקום ושעה אחרים. למרבה האירוניה, אחיו של אודי סגל דווקא בחר במסלול קרבי ביחידה מובחרת בשירותו הצבאי, וממש בימים אלה משרת בחזית ברצועת עזה. אנחנו לא שכוח שאנחנו אחים, אנחנו אוהבים אחד את השני. כל אחד עשה את הבחירה שלו, אני כמובן לא מסכים עם הבחירה שלו, הוא גם לא מסכים עם הבחירה שלי, אבל אנחנו אחים. כאמור, סרבני הגיוס, שוודאי היוו עבורו השראה לבחירה בסרבנות, הגיעו לחזק את סגל ולהשיא לו כמה עצות מניסיונם האישי. עוד 20 שנה, הילדה שלכם תסתכל עליכם בעיניים ותשאל, מה עשיתם? מה עשיתם לפני 20 שנה בטבח בעזה? ואתם תוכלו להסתכל לה בעיניים ולהגיד, אני ישבתי בכלא. הצעה הכי טובה ליהודי זה לקחת איתו כמה שיותר ספרים, כל הזמן לקרוא וללמוד דברים חדשים, כי יש הרבה זמן ריק שם. כל סרבן שנכנס לשם יכול להשפיע על החיילים האלה לסרב עוד פקודות, וזהו, ללכת לדרך הסירוב ולשנות את כל הדעות שלהם. אתה חושב שהמקרה שלך חולל איזשהו שינוי בעדה הדרוזית ביחס לגיוס לצבא? יש בחורים דרוזים שקמים ועומדים על שלהם וכן מסרבים להיות כובשים ובאמת מסרבים להתגייס. לאחר הפגנה קצרה סגל נפרד מהחברים. חברתו והוריו התלוו אליו ללשכת הגיוס, שם הוא צפוי לסרב להתגייס. תהיה חזק מהחברתה, תהיה מכל השש, גם לכולם. גם אתה. שלום, אודי. אז תגידו מפה שלום.